אני מרב מיכאלי, חברת כנסת מטעם מפלגת העבודה בכנסת ה-19. אז הצעת חוק אחת שהגשתי באה לתקן אפליה נגד טרנסים וטרנסיות. זאת אומרת שאסור להפלות על רקע מגדר, לא רק על רקע מין או נטייה מינית. לא משנה איך את נראית, אסור להפלות נגדך או נגדך. הצעת חוק שנייה באה לעשות שוויון בין להטביסטיות ולהטבים לבין סטרייטיות וסטרייטים ברישום ילדות וילדים שלא מזוג נשוי. לא חשוב הפרטים, זה לעשות שיהיה שוויון. שינוי עושות ועושים בהרבה מאוד דרכים, וטוב שכך. אנחנו זוכות לעשות את זה כרגע בכנסת, אתן ואתם צריכות לבוא לצעוד. ביום חמישי בירושלים. רוצות שינוי? באות לצעוד.